Euh, הנון הזאת, שיש לפעמים, נון הפוכה, כמו בפרשת ואיבן אהרון מה טיבה? זה בעלי המסורה הכניסו? בעלי המסורה... או שהם רק אומרים, שימו לב, יש נון, אבל לא הם הכניסו את זה. כן, אנחנו לא יודעים מתי נכנסה הנון הזאת, היא נמצאת רק פעמיים בתורה, בפרשה שהזכרת, ואיבן אהרון ועוד בפרק אחד בתהילים, במזמור ק"ז, מופיעה סדרה של נונים כאלה. Uh, הם סימנים שניסו להסביר כל מיני וכל מיני דרכים מה טבעם, uh, יש שקושרים את זה לכך שאותם פסוקים נחשבים כספר בפני עצמו. Uh, בכל אופן, הסימנים האלה, הנונים האלה, המסורה מעידה עליהם ומעתיקה אותם, היא לא נותנת לנו הסבר ברור למה צריכים להיות דווקא פה הסימנים האלה. גם על הנקודות מעל אותיות מסוימות, נגיד וישקהו, יש נקודה מעל כל אות, כן. כך גם בספר שעניין, תורה. יש נונים, יש נונים מסוג אחר, שדומות קצת לנון הזה, נונים שרושמים בגיליון, וזה בשנים האחרונות התגלו ספרי תורה עתיקים, שיש בהם, במקומות שהיו ספקות, רשמו נון בגיליון. ו... בתוך הפסוק בתור... או בצד? לא, בצד, בשולי בצד? ספר התורה. כן, וזה מביע או חלוקות או מחלוקות. בכל אופן, תופעה מעניינת שנמצאת בספרי תורה ונחקרה ב, בשנים האחרונות. כלומר, אז יכול להיות שהנון במי בנסוע אהרון אומר שלא בטוח שהפסוק הזה צריך להיות כאן? או, או, או שלא בטוח שהוא מקורי? מה, מה אתה רוצה להגיד בזה שמצאו שהנון מסמן משהו לא ודאי? אני לא בטוח שזה מאותו סוג של דברים. יש <אח> שיערו כל מיני השערות כאלה, אבל בעלי המשורה כשלעצמם... אינם, רק אומרים שצריכים לסמן את הנון הזה. הם לא מבין. הבנתי, הם mm -hmm. לא, הם לא מסבירים. אז גם את הנקודה מעל וישקהו וכולי, שיש נקודות, הם לא מסבירים בעצם. גם שם הם מונים את המקרים האלה. שם דווקא יש הסבר, לא, ב, לא במקורות של המסורה האלה, במקור... מדרש <חזל> של חז"ל. מדרש של חז"ל. כן, אם הוא התכוון באמת לתת נשיקה, עשיו ליעקב, או לא, או להפך. אם זו נשיקה אמיתית או לא, הכוונה. לא, אבל יש שם דו-שיח בין שני אנשים, בין עזרא הסופר לבין אליהו. ודו שיח דמיוני, אני מניח, שעזרא הסופר מייצג את, ה... את הסופר שכותב את התורה וצריך לדעת איך לכתוב, ואליהו כל הדברים גלויים לפניו, הוא מתרץ קושיות והבעיות. אז אומר עזרא, אם יבוא אליהו ויאמר לי, למה כתבת את המילה? יגיד, יאמרו לו, כבר נקדתי עליה, כלומר סימנתי עליה סימן למחיקה, ואם יגיד לי ובסדר, לפה כתבת, אז אני, בסדר, המילה כתובה, אעביר את הנקודות מעליה. אז במקומות האלה בהחלט, זה באופן בסיסי, נקודות על אותיות שימשו לסימון מחיקה. את זה אנחנו רואים גם בגילות מדבר יהודה. וגם במקומות האלה, כשאנחנו באים להסביר את הנקודות האלה, אז יש פה עדות לספק בנוסח למחיקה של אותיות. אני אקח רק דוגמה אחת. בספר במדבר כתוב, בנשים עד נופח, אשר עד מי דווה. פה יש נקודה אחת על האות ר' במילה אשר. אם אתה מוחק את האות ר', אתה יכול לקרוא את הפסוקים, אנשים עד נופח אש. ובאמת אתה רואה שיש דרשות בגמרא שמדברות שתבוא אש שאינה צריכה ניפוח. כלומר, באמת דרשו ככה את הפסוק והיה כנראה נוסח כזה. אז המפ... הנקודות האלה נולדו כסימן של ספק בנוסח. שיש פנים לכאן ופנים לכאן, ובעלי המסורה רק אה, אספו אותם וספרו אותם, ואמרו, יש כך וכך מקומות. שלושה עשרה. כן, אבל mm -hmm. במסורה הבבלית יש עוד מקומות נוספות, wow. נוספים, Amen. ששם אה, נכתב... So, so